יש לבטילים ואת הקופסת והקמיים, הוא נמצא לסוף את זה. הם מחפשתו את החווה הזו ולצלם אותנו. פה כשאתם עומדים, רגע, אנחנו עכשיו מצלמים גילי. אם יש לי את הבול הזה כאן, קוראים לזה קרסון. גם לה יש כזה. אבל אני רוצה לצלם. אני יכול לצלם אותה. חזרת הנשיקה, אורי.